PLG, PNL, POC, CAC, CVC, GCP, VPC, PVC? מה קשור PVC? לא יודעת, ככה כתוב. DD, D&D, NDA, Company, DNA, ARR, MRR, BOD, B of D, B2B, B2B. לא, אתה B2C. אני אמרתי B2B. B2B? B2C? B2B2C. CEO, CTO, TPO, CRO, CDO, Chief Dreamer Officer. גם לכן נראה שסתם מנסים לבלבל אותנו. כנראה שאתם צודקים. אבל אם תרצו בזה או לא, אתם צריכים לדעת על מה מדברים. ריכזנו לכם כמה מושגים הכרחיים לתחילת הדרך. אנג'ל אינבסטור, מלאך משמיים. אדם פרטי המשקיע כסף בחברה בתמורה למניות. ובדרך כלל יש לו ערך מוסף, כמו למשל ידע או קשרים. בוטסטראפ, חברה המוקמת ללא גיוס הון משמעותי, תוך הסתמכות על ההכנסות שלה. שזה כמו בית ריק, רק עם הקטע שצריך לנקות אחר כך. דיו דיליג'נס, בדיקת נאותות החברה לצורך בחינת כדאיות ההשקעה. המטרה היא להעריך את הסיכון וההזדמנות שבביצוע העסקה. זה ייקח איזה חודש, תפנו את הלוז, תנוחו, קחו איזה כדור טוב, זה יעבור. Elevator Pitch, הסבר קצר ואפקטיבי על הסטארט-אפ, כזה שאפשר להעביר בנסיעה במעלית. אוקיי, מה הנדלן הכי לא מנוצל בארץ? מעליות. מקלטים. כמה את משתמשים בזה כבר? כלום. אנחנו נזכיר את זה, Airbnb Bomb. Airbnb Bunker? IPO, Initial Public Offering. החלום של כל יזם ויזמת. אירוע בו החברה הופכת לפומבית ומגייסת כספים באמצעות מכירת מניות לציבור הרחב בפעם הראשונה. MVP, Minimum Viable Product. הגרסה המינימלית של המוצר, שמכילה מספיק פיצ'רים כדי שניתן יהיה לקבל משוב מלקוחות לפיתוח מוצר עתידי. NDA, Non-Disclosure Agreement. זהו חוזה משפטי אל מול לקוח, משקיע או רוכש, המתאר חומר רגיש שהצדדים רוצים לחלוק זה עם זה, כדי למזער את הסיכון שיחשף לגורמים נוספים. אני אגיד לכם את האמת, אבל בסוף אנחנו אף פעם לא חותמים על זה. Runway, משך הזמן שבו סטארט-אפ יכול לפעול בהפסד לפני שנגמר הכסף. במילים פשוטות, הכוונה היא לתקופה שאחרי הסטארט-אפ שלכם לא יכול לשרוד בשוק. צריך לפטר את כל העובדים, לסגור את כל הדלתות, לפקוט ו... בוא נקווה שלא נגיע לשם. סיד, השקעה ראשונית בחברת הסטארט-אפ. באיזה סדר גודל מדובר? תלוי מה אתם עושים ומתי אתם שואלים. טרם שיט, הסוף לכל הצרות שלכם, או לפחות פוטנציאלית. טרם שיט הוא המסמך הפורמלי הראשון, אך לא מחייב בין מייסדי סטארט-אפ למשקיע, אשר מפרט את התנאים הכלליים לעסקה. יוניקורן. חברת סטארט-אפ פרטית המוערכת במעל מיליארד דולר. שנייה, כמה אתם שווים? 8 מיליארד דולר? מי יודע כמה אנחנו שווים היום. אנחנו ביחד אולי מתקרבים ל-10 מיליארד דולר. Valuation, הערכת השווי של החברה, אשר נקבעת בכל סבב גיוס. איך מחליטים? לפי התזרימים, הצוות, המוצר, ו... מתפוצץ לכם הראש. לא לדאוג. ברגע שתתחילו זה יבוא לכם טבעי, ותראו שגם אתם מדברים את השפה. אז יאללה, צאו למצוא את ה-Founding Team, לעבור תהליך ideation, לא לשכוח את ה-Market Validation, למצוא Product Market Fit, ולהמשיך לזרוק מילים מפוצצות כל הדרך אל האקזיט. התבלבלתם? גם אנחנו. בא לכם להתבלבל עוד קצת? גם לנו. דברו איתנו בתגובות.